אין לי כוח כבר. נפלתי במנגל. שום. אני מקווה שאף אחד לא רואה את זה. או פאק. מה קרה מדהים? Obstacle removed. Off your feet! Spike down B. טוב, בקיצור, אתם בטח שואלים את עצמכם מהסרטון הקודם חברים שלי ביוטיוב קוראים ביוטיוב? לא, הם לא. עכשיו עשיתי את הרמה, הם לא. אבל אם אתם רוצים, כשנגיע ל100 סאבים אני כאילו... אני אמשוך אותם מהאוזן כזה. בצורה חובבנית כזה. אני אעשה את זה כזה... בואו בני כלב. מה? לא אמרתי כלום. קיצור. וכן, אני יודע כמה שתפה עכשיו כאן, ששם לב לה... אני לא מאמין, הסרטון האחרון שלו היה מלפני חודש, זה לא נורמלי. אז כן, אני עושה סרטון. מי שרואה את זה, כנראה שעשיתי טיפה סרטונים. וגם כנראה רוב סיכויים שכאילו יש לי איזה 5 רשומים, לא יודע, אני גרוע, אני מצטער. אני לא יודע איך אני אעשה רשומים. אני נשאר את המושג איך אני אעשה רשומים עכשיו. משהו רנדומלי שאף אחד לא מכיר, פשוט... מי יש לך? אז כן, אני מקווה שתרשמו. כשתרשמו. תפו גם לחברים שיראו כדי ש... וזה... ובגלל שאני יוטיובר מתחיל, זה מאוד חשוב שתשתפו, זה מאוד חשוב. כי אם אתם לא משתפים, אז... כן, כאילו אף אחד לא יכיר את זה ואני אהיה גמור ואז אני... גם בשביל הסרטונים לא יוכל לראות יותר סרטונים. אז בהצלחה. וגם מה אכפת לכם? זה בחינם. פשוט אמרו לחברים שלכם שאם הם... אם אתם מהמגלים ובכיתה תאמרו שאם אתם לא עוקבים אחריו אז אני לא חבר של אף אחד מפה. אתם תשיגו חברים, זה לא בעיה. אתם תשיגו חברים. פשוט אם לא ירשמו... גם אם לא, זה משעמם להיות בלעדיו. אנחנו נעשה עוקב, ואז נפלוט אותו. צריך רק כמה ימים להיות בלי חברים. לזה היה כמה שנים, אבל אני לא אפתח את זה עכשיו. לא אפתח את מה שקרה עכשיו. אני רוצה לפתוח פה ביף. בקצרה כן, כאילו, לא היה לי חברים 4 שנים. Suppressing. Enemy spotted B. Spike planted. I need help. Enemy spotted. Reloading. Multiple enemies. Sit down. וואי, זה גרוע. סליחה. Run, little man. כן, אני יודע שאני גרוע. Pero like, why can't we just hug it out? כאילו, כמו שאמרתי גם בסרטון הקודם, בוולורנט אני אעשה... אני לא אעשה כאילו... אני אעשה קצת סרטון, כאילו... אז אני לא מולד את זה לכם. אני אעשה סרטונים. כאילו את הוולורנט, אם אתם רוצים אני אעשה את זה בלייב. כאילו נעשה לייבים של וולורנט ועוד משחקים. רק אומר, בוולורנט אני אכסח אתכם בפורטנייט. ולא יודע... ב-CS סבבה, אבל
מה נזכר? בוולורנט אני מנצח אותם, רק בפורטנט כאילו אין לו משהו, כאילו אני בסדר. כאילו בוא נאמר זה ככה, אם הייתי משחק עם קונסולה אחרת הייתי מנצח אותם תוך שנייה כאילו. תוך שנייה הייתי מנצח אתכם, בלי שאלה בכלל. חשמל דמית כאילו. חזית. Spike planted. מה A? למה הוא כתב A? זה B. Last player standing. למה כזה גרוע? אז אני צריך לחשוב פעמיים. מה הסיכוי? בעולם כאילו מה משפט. אני יכולה לעשות A, מה זה? בום! יואו, זה מגניב זה. תנחשו את המספר. שנייה, אני אעשה את זה יותר נורמלי. טוב, אני חייב לעשות עכשיו את האולטי. רק אם שם יש מישהו, יוצא חרא. קוסומו זה בי, ואני עכשיו לעשות את האולטימייט עוד שנייה. האולטימייט זה נועד כאילו למשימות התאבדות כאילו. עכשיו! Spike planted. One enemy remaining. Oh my god. למה דווקא? Go get him, buddy. זה גרוע גקו, אני לא יודע. זה לא קרה שם. Last player standing. On up! Behind up! We lose it because... Why you run into this? Clutch. כוח. טוב. הסרטון זה כנראה יהיה יותר קצר מהרגיל. Match כנראה point. כן. Great. You סתם must אני רואה. fear the chaos. טוב, בקיצור. I'm impressed. עם כוח. טוב, אז אני אעשה... מה אתם אומרים? אני יכולה לעשות פה אייס? במ בבם. שאני לא יכולה לעשות אייס. במ בבם. שאני כן יכולה לעשות אייס. במ בבם. אם אני יכולה לפגע בעלה, אני עושה אייס. לא פגעתי. או פאק, אני מה? פולבי. Omen killed. My ult ready. My ult is ready. Your ult now ready. Oh, רגע, ממש פוינט. אולי לעשות סנייפר. אולי לעשות סנייפרס. אוקיי, אני חייב לעשות... אוי, זה גרוע. Last player standing. בסדר, זה גדול. Attackers win. טוב. חבר'ה, סיימנו. סרטון. ו... טוב לכוח, אני חוזר למנגל.